קיבלו תרגיל שבן אדם לא מדייק, זה ממשיך ככה, מתגלגל, מתגלגל, ללא התחלה, ללא סוף. אבל מה שאני מנסה לומר, אני מנסה לומר, אם בן אדם ילך עם הקטע, נגיד, של הדיבור, מה אני עושה מדיבור? כשאתה מדבר, דבר כפי מה שזה. זה לא אומר אל תדבר, זה אומר דבר כפי מה שזה. לדוגמה, כשקופץ אותך איזה משהו שלמדת, תגיד, לפי מה שאני למדתי, ככה. תגיד, שואלים אותך ככה וככה, אל תגיד זה ככה, תגיד, לפי מה שאני רואה זה ככה. דוגמה, חם, מה אתה חושב עכשיו, חם או קר? לפי מה שאני מרגיש חם, לפי מה שאני חושב ככה. אל תגיד חם, קר, יש, אין. התוכנית מעניינת? אל תגיד מעניינת, אל תגיד לא מעניינת, תגיד, לפי מה שאני חושב כרגע היא מעניינת. מה הסובייקטיביות הזאת? לא, כי אם אתה אומר התוכנית מעניינת, נתקעת עם המעניינת. אבל היא לא באמת מעניינת. אותך כרגע היא מעניינת חלקית, גם חלקית. בעצם נדחקת את ההיפוף. תגיד, כרגע, בעיניי התוכנית יותר מעניינת מאשר לא מעניינת. וככל שאני יותר ויותר סובייקטיבית. רגע, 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 ואז זה לוקח את הנפרדות, את כל החוויות, את כל החוויות, ובעצם זה נותן לך אופציה להסתכל עלינו בחוץ. כי אם מנקודת המבט שלי כרגע זה יותר מעניין מאשר לא מעניין, בעצם נתתי, בעצם אני בעצם מודע או מתחברת למקום שבו אין הבדל בין מעניין ללא מעניין. אם אומרים לי, דוגמה, אומרים לך, מה שלומך? אתה אומר, טוב. אוקיי, מה עשית? צמצמת. אמרת, טוב לי. אז עכשיו, מה קורה אינסטנקטיבית? אתה מפחד שלא תרגיש רע. אם אמרת טוב, אמרו לך, מה שלומך? אמרת, שלומי, סוף הדרך, טוב. מה בעצם עשית? גרמת לעצמך לפחד שלא תרגיש רע. אבל אם אתה אומר, עכשיו אתה יכול להגיד נכון, אבל גם גרמתי לעצמי ליהנות מזה שטוב, נכון, אבל גרמת לעצמך לפחד מזה שלא לך רע. ככל שאתה משוכנע שטוב לך, ככה אתה לא מפחד שיהיה לך רע. עכשיו, אבל אם אתה תגיד את האמת, מה זה האמת? מה שלומך? לפי מה שאני מרגיש כרגע, יותר טוב לי מאשר לא טוב לי. כרגע יותר טוב לי. או כרגע, כרגע החיים שלי טובים, או אני כרגע חווה שטוב לי. תקשיב. אתה דבר כבר בחוץ, זה שאתה קוקוריקו. אני מבין מה שאתה חייב להגיד. עכשיו תקשיב טוב. היה בן אדם שהיה בכלא. אבל משהו לא ידע שהדלת פתוחה. אבל מה קרה? מישהו אמר לו, תקשיב, יש פה דלת, אתה יכול לצאת. אמר לו, אבל אני לא רואה דלת, אני רואה פה זאבים. אמר לו, תקשיב, אם אתה תגיד את האמת, רק את האמת, אתה בסוף תראה שדלת פתוחה ושאין פה זאבים. הוא אמר לו, תראה, אבל אם אני אגיד את האמת, לא נעים לי מהאנשים בכלא. מה, עכשיו בכלא. מה אני אגיד לך? נכון? יש עלות מול תועלת. זאת הבעיה הקטנה. מה יחשבו עליך? זאת הבעיה הקטנה. תרכז טוב טוב. מה יחשבו עליך? זאת הבעיה הקטנה. הבעיה היותר קשה היא... לא. הבעיה היותר קשה היא שאם אתה תתחיל לחפש את האמת, אתה נכנס לבעיה עוד יותר קשה. כי עכשיו אתה כל משפט, אמת לא אמת, אמת לא אמת, אמת לא אמת, זה סחרחורת. קודם היה לי כאב ראש חצי יום, עכשיו כל המדים בכאב ראש. מה יחשבו עליך? זה בעיה קטנה. אתה עכשיו כל דבר שאתה אומר, אתה צריך לזכור רגע. זה אני חושב או שזה ככה? זה ככה או זה לא ככה? זה ככה? זה, אתה אומר, עזוב, כבר מוכן להישאר בכלא, אין לי כוח לצאת. לגיטימי, אבל תבין למה אתה בכלא. אתה רוצה לצאת, הנה יש לך דבר מפתחות, ואין לי כוח, תדע למה אתה בכלא. אבל בן אדם לא משוכנע, אומר, אולי יש דרך גם לא להתאמץ וגם לצאת מהכלא. אני אומר, יש דרך, אבל יש תמיד שהכלא זה טוב. אבל לא, לא מבין. הוא אומר, טוב, אז להתאמץ ולצאת ולהבין. הוא אומר, לא, אין לי כוח להתאמץ. אין לו פה קבוע. כן, לא, אבל אני רוצה שתבינו. בן אדם שיתחיל להגיד רק את האמת, זה גם כן בעיה. למה הוא יסבול? כי זה בעצם מחזק אצל עצמך את האמונה שיש אמת ושקר. דוגמה. אם אני רואה שולחן, אני מתחיל להגיד, לפי מה שאני רואה יש שולחן, מה בעצם אתה מנסה לומר? שיש הבדל בין יש שולחן לאין שולחן, ואתה כרגע רואה שיש ואולי אין. אבל אין הבדל בכלל בין יש לאין. אם יש הבדל בין יש לאין, אז שאף לומר, תראה, אני רואה שיש ואולי אין. מה שאתה אומר, אבל עכשיו, ברגע שאתה מתחיל להגדיר, תראה, אני רואה ככה, והמציאות היא ככה, מה אתה מתחיל לעשות? הפרדה. אני יכולה לבין את
וזה לא בהכרח דרך אגב הפרדה רעה, אולי זו הפרדה טובה. לא בהכרח הפרדה רעה. הרעיון זה כמו שמישהו פעם אמרתי לה, הבנת אותי? אמרתי אולי. עכשיו הוא חשב שכשהוא אומר אולי, הוא בעצם כאילו, הנה, הוא צדיק, אמר אולי. אבל מה הקטע? הקטע שכשאתה אומר אולי, זה גם כמובן מתוך אמונה. איזה אמונה? כי אתה מאמין שיש אפשרות להבין, ויש אפשרות לא להבין, ואז אומר לך, הבנת? אתה אומר אולי, לא יודע. עכשיו, כשאתה אומר לא יודע, אתה בעצם אומר, אתה בעצם מאמין שיש פה מה להבין. אתה מאמין שיש מה להבין, אתה מאמין שיש אפשרות להבין נכון, שיש אפשרות להבין לא נכון, אז אתה אומר, תראה, אני לא יודע אם הבנתי או לא הבנתי. אז כאילו לקחת צעד אחד אחורה, אבל בעצם עוד פעם הגדלת. כי עוד פעם נפלת בפח, כי בתכלס זה לא משנה אם הבנת או לא הבנת. הבנת? זה אפילו, לא, אפילו שאלה לא מעניינת. השאלה הבנת גם היא לא נכונה. שאלו אותך שאלה, הבנת? זה כבר אמונה. לא משנה מה ענית, נפסלת. ואתה מחוסק אחר כמה שאלות שאולות בתשובה של לא יודע. לא משנה, אבל עדיין יש לך אמונה. אז איך אתה אומר? אני מסביר לך את הדברים, ולכן אתה תמיד בבעיה. אני מסביר לך את הדברים, תקשיבו. בן אדם ששואלים אותו שאלה והוא עושה תשובה, לא משנה מה הוא ענה, הוא פסול. אם הבנת את השאלה, אתה בבעיה. אם הבנת את השאלה, פירושה אתה חושב שיש הפרדה, אתה כבר בבעיה. לא משנה מה ענית בכלל. יודע, לא יודע, כן. אם אתה מסוגל להתייחס ברצינות לשאלה, אתה בבעיה. לא משנה מה ענית. לא משנה מה ענית. אם חווית בתוך החיים, אם הבנת מה שאלו אותך, אתה בבעיה. אם דוגמה קופצת לך מחשבה, ללכת לאכול או לא, לעבוד או לא, זה טוב או לא טוב. אם הבנת את ההתלבטות, לא משנה איזה תשובה נתת, אתה בבעיה. אתה צריך להגיע למצב שגם השאלה, עכשיו, וגם מה שאמרתי לך זה לא נכון. כי אם אתה רק לא תבין, אתה גם בבעיה. אולי זה לא בעיה. הרעיון הוא שבסוף... אבל בוא נחזור להתחלה. אין לי לא, אני, אבל ואף על פי כן, לא, אני רוצה להסביר שתדעו את הדברים כפי מה שהם. ואף על פי כן, אני ממליץ לבן אדם להתחיל לדייק. למה? כי זה תהליך סופי שיש לו סוף. אם אתה לא תדייק, זה יימשך לנצח נצחים. אתה תמיד תהיה לא פה ולא שם, לא פה ולא שם. אם תדייק, שתגיע לסוף זה ייפסק. או, יש את האופציה הפוכה. מעכשיו, אל תשים לב מה אתה אומר בכלל. אל תבדוק מה אתה חושב, אל תבדוק מה אתה מדבר, אל תבדוק מה אתה שומע, אל תבדוק כלום. זה בכלל אתה משתגע לגמרי, זה בשלוש שניות אתה אין אימא. מה אתה חופש? כן, אבל... לא, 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 כי זה הרבה יותר קשה. אני אומר לך, טוב, מעכשיו, אל תזרוק את השכל לגמרי. אי אפשר. אני אומר לך, טוב, אתה תשתמש בו עד הסוף, כי אם לא תלך עד הסוף, תראה, אתה חוטף מכות פה, אתה תחטוף מכות גם בדרך, אבל לפחות תקדם בדרך, כי בסוף תצא מה... תצא. כמו נגיד שתוקפים אותך, אתה מנסה לברוח. עכשיו גם כשאתה בורח תוקפים אותך, אפילו אולי תוקפים אותך יותר. אבל לפחות אתה בסוף אתה פצוע, אולי, לפחות בסוף יצאת, לפחות תחלים. אבל אם לא, זה בסוף אתה תמות פה, בכלא. וגם מי שמבין אותי, גם סובל. למה? כי זה בעצם מחזק את האמונה שיש כלא. כי מצד האמת, גם להיות בכלא זה טוב. למה אני צריך לברוח מפה? גם אם בכלל זה טוב, אתה רוצה את האמת, איך שאתה עכשיו זה מושלם, תמשיך לשקר, תהיה חצי חצי, אל תברח, תשאר, אתה רוצה, תלך, תבוא מה שאתה רוצה, טוב איך שזה. איך שזה זה טוב, אתה אומר, לא, אני לא מסוגל, לא מתאים לי, לא מתאים לי הספקות, הספקות הורגים אותי. הספקות הורגים אותך, תצמד לאמת. עכשיו בוא נסביר את הדבר הזה עוד פעם, מה שאמרנו מההתחלה, שאתה מדבר, תדבר נכון. תגיד בדיוק את הדבר, דוגמה. קרה משהו? תגיד, כאילו שים לב לדוגמה, מה קרה ומה אתה מבין שקרה. אל תערבב את מה שקרה עם מה שאתה מבין שקרה. נגיד, כמו מספרים עם הרוצח, ראית אותו עם סכין, הוא רוצח. לא, אני ראיתי אותו עם הסכין, זה עובדה, ואני מפרש שהוא הרוצח. יש הבדל בין מה ראית לבין מה הבנת שראית. זה לא מוצא זה שראית. ואז הם שחקים עורכי דין. מה? זה לא שחקים. מסיבתי לא סיבתי. מביא אותך, אבל אומר על העקרון. יש, אני חווה שיש פה קיר, ויש שיש פה קיר. זה שתי דברים שונים. פרשנות ו... איזה אתה תסביר טיפה יותר? אני רואה שיש קיר, כן. ואני חווה שיש קיר. לא, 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 לא. אבל לא, מה לא, שיש לא. קיר? יש פה קיר. יש, אני עכשיו רואה שיש פה קיר. שני דברים שונים לגמרי. כי אני
אני רואה. יש פה קיר. יש פה קיר נדפקת. למרות שבצד שני, אדם נגיד את זה, זה לא נכון. כי יש פה קיר נכון, אבל בו זמנית גם יש פה פיר. בו זמנית גם אין פה קיר. אם אתה תהיה מסוגל להגיד בביטחון של 100% יש פה קיר, וגם להגיד בביטחון 100% אין פה קיר, אז מותר לך להגיד יש פה קיר. בן אדם שמסוגל להגיד ב-100% יש פה קיר ואין פה קיר, בו זמנית הוא חווה מבין את זה, הוא מותר להגיד יש פה קיר. כי יש פה קיר לא שולל את האין פה קיר. אבל אם אצלך יש פה קיר זה הפוך מאין פה קיר, אז אתה תגיד יש, כי אתה בעצם שולל את האין. דבר. רגע, הבנת בזה? כן. כי בסוף, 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 אין הבדל בין יש לאין, אז אני יכול להגיד יש, ואני יכול להגיד אין. עכשיו מישהו יתחכם ויגיד, אז לפי מה אתה מחליט אם יש או אין? אבל כשאתה בסוף, אתה לא שואל לפי מה אתה מחליט. זו השאלה הכי פחות מטרידה אותך. לפי מה אני מחליט? לפי מה שאלוהים רוצה. אז זו השאלה הזאת. כן, אז. מה שאני מניח שאני מבין, שאם אני, כאילו, שאני רואה משהו דרך מערכת החישה של, החושים. החושים, כפי שהחושים. אז אני רואה, אני יכול להגיד, מערכת החושים שלי רואה קיר. נכון. שגם זה... זה, שנייה, לא, בסדר, זה לא אמת. זה מערכת החושים שלי רואה. לא, זה לא אמת. כן, כן. החושים שלי עכשיו כרגע, העין שלי כרגע רואה קיר, זה מה שהמוח מפרש, כי זה משהו, כאילו, זה הקלט שלו. התודעה שלי מפרשת בקלט שמגיע מהחושים שכרגע יש פה קיר. נכון, יפה. עכשיו, מהמקום שאני לא סומך על הפירוש, על השכל. על השכל? עוד לא דיברנו מה זה. לא, שנייה. בואו, מה זה? קצר לא נכון, אבל בואו כדי שנתקדם. החושים שלי רואים קיר, זאת אומרת, השכל שלי רואה קיר, זה קיר. עכשיו, יש עוד מקום מחוץ לשכל. כאילו, זאת אומרת, יש מקום שאני לא מאמין לשכל. כאילו, השכל הוא רק יודע לקמת משהו שהוא כן מסוגל. נניח. זאת אומרת, יש רדאר. לא, שאני לא נדבר. לא, לא, אנחנו תכף מדבר. לא, לא, רגע, לא, שנייה, שנייה. אני רוצה לדעת אם כאילו... אז שאם אני אומר, נכון, החושים ראו קיר, אבל במקום שכאילו החושים הם לא בדיוק רואים, הם כאילו אחרת, יכול להיות בהכל. תקשיב, אנחנו תכף נדבר על אין שכל. אני קודם כל רציתי לדבר ברמה העקרונית. אם, דוגמה, נגיד מישהו אומר לך, אני רוצה לכתוב. אתה אומר לו, הנה יש פרויקט, אתה יכול לקחת לכתוב, אתה בעצם שקרן. למה שיקרת? כי אתה לא יודע שאת זה כותב. אתה יודע שיש פרויקט, אתה לא יודע שהוא כותב. אם אתה מדייק, תקשיב, על השולחן יש עט, אולי אתה יכול לכתוב איתו. אם, לא, אתה תזה לי, אתה רוצה להיות באחדות. לא, אני מסביר לך. אתה בודק, רגע, אני רואה את, אבל אני לא רואה שהוא יכול לכתוב. זה שהוא יכול לכתוב, זה אני מניח. זה שיש פה את, אני רואה. זה שונה. נכון או לא נכון? נכון. נגיד אומרים לך, לא, עכשיו, כן, אבל הקטע שבראש, עכשיו, בפועל, עכשיו נגיד הפוך מקודם, בפועל, אתה לא צריך להגיד לו, תקשיב, אתה לא צריך להיות, תקשיב, יש פה עת, תיקח, אולי הוא כותב. אבל במוח שלך אתה חייב להיות מפוקס, שזה כלום, שמתוכו נוצר, זה להיות מפוקס, זה בצורה קטנה. צריך מפוקס יותר מזה, שזה כלום, שאני לא יודע שום דבר, שמתוך זה אני קיים, שמתוך זה יש לי חושים, שמתוך זה הם רואים עת, שמתוך זה אני מניח שזה כותב, ושאני מאמין ששמעתי את ההוא, שאני מאמין שהוא זוכר בשפה שלי, שזה בזה, ואני, לכן אני אומר, ולכן נדמה לי בכלל שאני אומר לו שיקח את העת. כל המהלך הזה, כולו צריך להיות לך בתוך הראש. אפילו בלי לבדוק, כי בדק התחלת להסתבך. עכשיו, אם אתה ממש כנה עם עצמך, אתה תמיד שם. אבל רציתי לראות לכם דוגמה. כשמישהו אומר לך, תקשיב, אני צריך שנייה עת לכתוב, ואמרת לו, הנה יש בשולחן העת, אם בראש שלך חשד... היית בטוח שאם הוא לוקח את העת הוא כותב את הפושע. כי זה לא נכון, איך אתה יודע שהוא יכול לכתוב? אולי הוא לא יכול לכתוב. ראית את העת, זה לא ראית שהעת כותב. וזה נכון לכל דבר. מישהו אומר לך, אני רוצה משהו, אתה אומר לו... תן לי כוס מים. מישהו אומר לי, תן לי בבקשה כוס מים, אבל אני בא לברז, וזה כוס מים, מאיפה אני יודע שיוצא מים?
אם כשאנחנו... נכון, לא, תקשיב, עכשיו תקשיב טוב, עכשיו תקשיב טוב. עד איפה החמרה? עד הסוף. לא, אבל תקשיב, אף אחד לא אמר לך, אל תלך לברז, תבין משהו. היה אחד בקבוצה בפייסבוק שכתב משהו נכון, אמר, גם אם אתה מאמין שאתה תמות, זה גם אמונה, אולי מחר לא ימות יותר. מה אתה יודע, אולי מחר חוקי הטבע ישתנו, לא מתים יותר. אני אומר, הדבר הכי שבטוח זה המוות. מה, אולי...